אני עומד כאן היום שמאחוריי היישוב מרית. מרית מספרת סיפור של הזדמנות עבור יישובים רבים. במשך שנים רבות, תביעות בעלות שלא הוסדרו, עיכבו את הפיתוח בתוך יישובי הקבע הבדואים. שכונות לא קודמו, כבישים לא נסללו, תשתיות לא חוברו, מוסדות ציבור, שטחי תעסוקה נשארו על הנייר. בדיוק בשביל זה יצאנו עם תוכנית יישור קו. תוכנית שמציעה מסלול להסדרת תביעות הבעלות בהסכמה בין המדינה לבין תובעי הבעלות. לא בכפייה, לא לבד, אלא מתוך הסכמה רחבה, אחריות משותפת ורצון אמיתי להתקדם. בשלב הראשון של התוכנית היא פתוחה לתובעי בעלות במרית ובאבו תלול. בהמשך צפויה להתרחב גם ליישובים נוספים. הרעיון הוא פשוט, תובעי בעלות שמחזיקים יחד לפחות 75% מהזכויות בשטח התביעה יכולים להתאגד, להגיע להסכמה ביניהם ולהגיש הצעה מוסכמת להסדרה על הקרקע. במסגרת התוכנית ניתן יהיה לקבל תמורות בהתאם לכללים, פיצוי כספי, קרקע חלופית, פתרונות מגורים מוסדרים ואפשרות להשתלב בפיתוח עתידי של היישוב. זו הזדמנות חשובה, לקבל ודאות, להסיר חסמים ולפתוח דרך לפיתוח של שכונות, כבישים ומוסדות ציבור ופתרונות מגורים. אני קורא לכם, אל תחכו לעוד שנים של חוסר ודאות. בדקו את האפשרות, דברו עם המשפחה ועם בעלי הזכויות, התאגדו בזמן. יחד אפשר להגיע להסכמה ולהסדיר את העתיד.